סימן קפט סעיף ב. בסעיף ב נלמד בעזרת השם שבבית האבל יש נוסח מיוחד לברכה הרביעית של ברכת המזון. מהו אותו נוסח של ברכה רביעית של ברכת המזון שאומרים אותה בבית האבל? נקרא את השולחון אורך. בבית האבל אומר ברוך אתה ה' אלוהיכנו מלך ראה בוקל אובינו מלכנו בוראנו גאלינו, גדוישינו, גדויש יעקב, המלך החי, הטוי והמיטיב, קהיל אמס, דיון אמס. המשנבור מביא כאן שלא אומרים ג' הטבות וג' גמולות. בכל פעם בברכה הרביעית אומרים ג' הטבות, הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא ייטיב לנו, לא. ג' גמולות, הוא גמולנו, גומלנו, יגמלנו, לא עד בית האבל, זה הנוסח שאומרים כמו שכתוב בשולחון אורך. ואנחנו עוברים לסימן הבא סימן קופצה דיק א', והסעיף שלנו עוסק בשתיית היין שלאחר ברכת המזון. אדם שברך ברכת המזון על כוס יין, אחרי שהוא גמר לברך את ברכת המזון, אומר ברוך או התוהשם, בוירא פרי הגופן, ושותה את הכוס של היין, טועם מכוס היין. כתוב על האור שהוא צריך לברך על אותו כוס. המשתבר מוסיף שאף על פי שהוא שתה כוס יין באמצע הסעודה, לכאורה אז הוא כבר ברך בוירא פרי הגופן על היין שבתוך הסעודה. בכל זאת הוא צריך לחזור ולברך בוירה פרי הגופן על היין שהוא שותה אחרי ברכת המזון. כי הברכת המזון זה מהווה הפסק וסילוק, והיין שהוא שותה אחר כך נחשב כמו סעודה חדשה, כמו התחלה חדשה. אז לכן הוא צריך לברך על היין שלאחר ברכת המזון פעם נוספת, בירקס בוירה פרי הגופן. ככה כתוב במשנה ברור, שאף על פי שהוא כבר ברך על היין שבתוך הסעודה, הוא צריך לחזור ולברר שוב על היין שאחרי ברכת המזון. עוד נלמד בעזרת השם בסעיף א' שהמברך שוטר ראשון, אחר כך המסובים כולם, כי הם כולם זקוקים לכוס שלו. אלא אם כן, יש בפני כל אחד ואחד המסובים כוס של יין, והם רק שומעים את הברכה ממנו, שאז גם הדין הוא שמכיוון שהם לא זקוקים לכוס שלו, אז הם יכולים לשתות לפניו, או לחילופין אופן נוסף. אם יש למשל, אם יש להם כוסות של יין לפני כל אחד ואחד, אלא שהכוסות שלהם פגומים, שתו מהכוסות האלו, שאז בעל הבית צריך לתקן את הכוסות שלהם על ידי שהוא שופך קצת מהכוס שלו לתוך הכוסות שלהם. מכיוון שהוא צריך לתקן את הכוסות שלהם, אז שוב, הוד הר דינש זקוקים לכוס של המברך, ואז, מידת דרך ארץ, שימתינו ולא ישתו לפניו, קודם הוא ישתה ואחר כך הם ישתו. נקרא בפנים, אחר שסיים ברכת המזון, מברך בואי רא פרי הגופן, ויתאום המברך, ואחר כך ייטעמו האחרים. קודם כל המברך טועם ואחר כך האחרים טוע, טועמים, למה? כי הם זקוקים לכוס שלו? אין אוכנה מי אומר השולחון ענוך, אבל אם אינם זקוקים לכוסו, יכולים לטעום קודם שיטעומו? אין צריך המברך לשפוך מכוסו לכוסות המסובים, אלא אם כן כוס המסובים פגום. אם יש למסובים כוסות משלהם, הוא יכול לברך בורר פרי הגופן, ואז כולם ישתו מהכוסות שלפניהם, אלא אם כן הכוסות שלפני המסובים הם פגומים, שאז הוא צריך לתקן את הכוסות של המסובים עם הכוס שלו, ואז אומר המשנה ברור, הם גם צריכים להמתין לו שישתה, כי הם זקוקים לכוס שלו. סעיף ב', אחר ששתה כוס של ברכת המזון, יבר ברכה אחת מעין שלוש. המשדבור מוסיף כאן שאם דעתו לשתות עוד, שלא יברך עד שהוא ישתה עוד, אלא אם כן הוא רוצה לשתות עוד כעבור זמן מופלג, שאז עובר שיעור איכול, שאז יברך קודם בין שלוש על הכוס של יין של ברכת המזון, ואחר כך הוא יעבור לשתייה נוספת.